ברוכים הבאים לצפון ישראל, משאבי טבע, נופים מוצרי נשימה ומארג תרבותי ייחודי. בצפון מאות יישובים קטנים ומרוחקים, פערים גדולים בחינוך ותעסוקה ותוחלת עוני מהגבוהות בישראל. הצפון מורכב ודורש מומחיות וניסיון ייחודיים, וזו בדיוק ההתמחות שלנו. הכירו את עמותת יעדים לצפון. יעדים לצפון, מיסודה של קרן רש"י, מובילה בפיתוח וייזום שירותים מקצועיים ואיכותיים המותאמים תרבותית ומגדרית לאוכלוסיות המתמודדות עם אתגרי החיים בצפון. אנחנו פועלים ב100 יישובים, מעסיקים 730 עובדים ומעניקים שירותים ל40,000 תושבים בצפון ול6,000 אנשים עם לקויות ראייה ועיוורון בפריסה ארצית. אנחנו פועלים בערים, בכפרים וביישובים, מהגדולים לקטנים, בכל מקום שצריכים אותנו. אנחנו מאמינים כי לכל אדם מגיעה הזדמנות. באמצעות חיזוק הכוחות האישיים ושילוב המערכות התומכות בכל אחד ואחת. שותפויות עם השלטון המקומי, הממשלה וארגונים חברתיים מביאות שינוי אמיתי בשטח. פועלים 26 מרכזים לגיל הרך, המציעים מגוון טיפולים, העשרה והדרכה לילדים, הורים ולאנשי מקצוע. 3 מרכזים אזוריים לטיפול בילדים שנפגעו פגיעה מינית. אנחנו מלווים נערות ונערים לחיזוק מסוגלות עצמית, יכולות לימודיות וכישורים חברתיים ביותר מ60 מסגרות טיפוליות ומסגרות העשרה. בנוסף, 10,000 לקוחות מקבלים מאיתנו ליווי תעסוקתי כלכלי וסיוע במיצוי זכויות במטרה לשפר מצבי חיים של עוני והדרה. ומשפרים את איכות חייהם של אנשים עם עיוורון ולקויות ראייה מכל הארץ, בקידום תפקוד עצמאי, תעסוקה, לימודים, התנדבות לצה"ל ושימוש בטכנולוגיה מסייעת. ביעדים לצפון מאמינים כי הדרך להצלחה היא בעשייה איכותית ומקצועית, ביצירת רצף טיפולי בין כלל השירותים והתבוננות על עתיד מלא אפשרויות לכל תושבי הצפון. מאמינים בדרך, מתחברים לעשייה, הצטרפו אלינו.